טוב, כן, כמו שאתם רואים, אנחנו נמשיך את ההצצה, אתם תקבלו את הקישור, אבל קודם כל אתם צריכים לתת לי 100. טוב, כן, כמו שאתם רואים, אנחנו נמשיך את ההצצה, אתם תקבלו את הקישור, אבל קודם כל אתם צריכים לתת לי 100, שיהיה 50 רשומים 20 צפיות, ואתם רואים, ככה זה, ויהיה 50 רשומים 20 קטע שני, אבל קודם כל אתם צריכים לתת לי 100 קטעים, שיהיה 50 רשומים 20 צפיות, וזה הקטע השני, ויש עוד קטעים, אני אראה לכם אותם בפעם הבאה. טוב, ביוטיוב. ויש עוד קטעים, אני אראה לכם אותם בפעם הבאה. טוב, ביוטיוב. טוב, זה הקטע השני, ויש עוד קטעים, אני אראה לכם אותם בפעם הבאה. טוב, ביוטיוב. ואני ארשום את זה למטה בסרטון. טוב, וגם נשמר לי אסי לתמיד, וואו. גם החולצה, ואני יכול לנדור לכם נודר אל ביוטיוב. ואני ארשום את זה למטה בסרטון. טוב, וגם נשמר לי אסי לתמיד, וואו. גם החולצה, ואני יכול לנדור לכם נודר אל ביוטיוב.